יש לך במקרה מטבע? כן. אני רוצה להראות לך שאתה יותר חזק משנראה לך. בסדר? כן, זה מעולה. תחתום בבקשה על המטבע. תן לו חתימה, אפילו קשקוש, שתי אותיות, משהו כזה. יפה. תדמיין בבקשה, כאילו אתה אוסף את כל הכוח מהגוף שלך, מהכתפיים, בדיוק, מהיד, מהעמות, ואתה מרכז אותו במטבע. אני עושה את זה. אתה עושה את זה. אני עושה את זה. ואתה מתחיל להרגיש שפתאום המטבע רך יותר. תחושה מוזרה, נכון? תלחץ, אתה מרגיש שהוא טיפה טיפה רך יותר. נכון. לא רק שהוא רך, הוא מתחיל להרגיש, תלחץ אפילו יותר, הוא מתחיל להרגיש שהוא מתחיל להתעקם. הוא גם מתחיל להתחמם. הוא עולה לאט לאט, כל פעם באיזה כמה, אפילו עשירית מעלה, ועוד עשירית מעלה, ועוד עשירית מעלה. תעצום עיניים, תתמקד רגע בתחושה הזאת, תרגיש שהוא נהיה רך וחם ועקות. פתח את העיניים שלך, פתח את היד. וואלה. וואלה, ועם האיקסים. זה אני, זה הכוח שלי.